יאללה. אני אקרא שיהיה מהר. כן. אוקיי. אני... מבלבל לסדר. למה? מעגל כבוד. מעגל כבוד. יפה. שקט! ערב טוב. לפני הכל אני רוצה לשתף אתכם שחוויה אדירה שעברתי בווייטנאם. תודה לשירלי, יחד עם אחותי, שהגיעה במיוחד מארגנטינה. ורציתי להגיד שקודם כל תודה על הרעיון וההזמנה, תרתי משמע, מזמינה גם אותי וגם את אחותי, ממש רג'רני. רשמה אותנו גם בלי רשותנו. וזה למסור לכולם, למי שעדיין לא היה, שהחוויה הזאת היא עוזרת בכל התחומים של החיים, והיא כדאית ומומלצת. זה לכולם. ובקשר להיותנו אחד חלק מהחיים של השני, אני רוצה לדבר במיוחד להורים ולילדים. אתם כילדינו היקרים, תחשבו טוב, הרבה פעמים אני שומעת שההורים שלכם לא תומכים בכם לטענתכם, וגם למדתי את זה בג'רמי של תשימו לב אתם, כמה אתם משתפים את ההורים שלכם, ואז תוכלו לצפות שגם הם יתמכו. נכון, נכון. זה חומר מבחשב. תודה לך שואל.